לפני שנראה טבלה מעניינת, וגם משמעותית וגם אקטואלית, נראה גימטריה מעניינת, ביאת המשיח, 353, 413, 776, חילול שבת, 74, 72, 776, השנה תשע"ו, והשנה הזאת, אבל נראה שהיא משמעותית, גם 776, שתי המילים, כמובן, ביאת המשיח זה השנה הזאת, 778. ואצלנו יש חילול שבת, גם 778, כשהגימטריה השווה מראה זה לעומת זה, שיש חילול שבת, גם בקדושה, בקדושת השבת, אין ביאת משיח, ידוע שזה יסוד גדול בגימטריה, כמו משיח, גימטריה עשיו, כן, גימטריה נחש, כן, שלום גימטריה עשיו, ונחש, 358 ומשיח, זהו מה זה, נחש זה המלאק, כמובן, כאלה שרוצים לחסל את ישראל, שלום, 376 עשיו, 376 גם, יסוד גדול, זה לא מה זה עשה אלוקים, בחירה. וכן, בואו נראה את הטבלה המעניינת ביותר שעשינו, ועלה לנו לראש שאלה מעניינת שכולם שואלים, והשאלה שכולם שואלים כמובן היא, נו, גאולה בעיתה, מתי היא תהיה? קשה לעשות תשובה, אבל גאולה בעיתה. כן, נראה משהו מאוד מעניין, מאוד משמעותי, כפי שתראו בעצמכם, ההופעה של העניין הזה. אם כן, איפה זה מופיע? בטבלה הזאת, מה אתם רואים פה? רואים פה גאולה בעיתה, פעם אחת בתורה. פעם אחת בתורה, גאולה בעיתה, ומיד חשבנו, יש פה אפשרות למצוא תאריך, אז עשינו ה' לראות מה בא אחרי העין. לא יאומן, מופיע ה' דילוג קטן ביותר. מופיע עם גאולה בעיתה, מאוד לא פשוט למצוא את הדילוג הקטן. בדיוק גאולה בעיתה, כן. מאוד משמעותי. וחשבנו, מה קורה? למה זה לא נגאלנו? אז מופיע פה, לא יגאל, אמרנו. לא יגאל, כי מופיע תאריך ולא יגאל. ותמיד יש סיבה למה. בדרך כלל בהגבלה, יש משמעות גדולה. מופיע חילול, בדיוק חילול שבת, חילול הקודש, שדה גאווה, טומאה. זה החילול הגדול ביותר. והוא שגורם, כלומר, לא יגאל משום חילול. אני שהופיע בגלה בתשע"ו, שזה גם זמן ראוי לגאולה, ידוע שגם המשמעות של הגבלה זה לא פשוט, לא פשוט למצוא בדיוק בהגבלה תאריך משמעותי או סיבה משמעותית, חילול. כן, חילול שבת, חילול קדושה, זה מה שמביא, לא יגאל. מעניין, מופיע פה פגישה מעניינת ביותר, פעמיים משיח, משיח כל שתי אותיות ומשיח כל שבע אותיות, ובתוך זה משיח בן יוסף, משיח בן דוד, אבל לצערנו לא יגאל. החלק בתורה, דרך אגב, שזה מופיע, זה אנוכי השם אלוקיך, עשרת הדיברות, יש עשרים ומצרים, חילול שבת כמובן, אחד מהעשרת הדיברות. נו, כמובן ש... נשאיר, יש לנו קצת ייאוש, אבל חשבנו אולי נמצא פה איזה רמז, שנה אחרת שהפסדנו אולי את זה, אז יהיה איתה אחרת. כן, מופיע פה, בכל התורה, דילוג בכל התורה, ב-A-T-P-A, לא יאומן, ב-A-T-P-A, זה מבטל את ה-A-T-P-A, A ומביא פה ב-A-T-P-A, שלוש שנים לחכות, נפשה קצת. אבל יש לנו ברירה, אם לא בעיתה כתוב שעושים תשובה, מקווה שישראל יעשו תשובה, לא יביאו טומאה לראשי שכמובן מונעת הגאולה, לא יחללו שבת, בגלל חילולי שבת, זה מה שקורה, המשיח מתעכב, שואלים כולם, יש את תאריכים, יש תשע"ו, מופיע, שליח בהם מופיע תשע"ה, לא, איפה זה? כולם שואלים? אז התירוץ הוא, לצערנו, טומאה וחילול, אלו הדברים שמפליאים.
כן דבר, טבלה חשובה, אקטואלית לימים אלה, שממש חילולי שבת רוצים עכשיו לעשות בתל אביב, שהיא גם בעיר שאחת מהמפורסמות בעולם, שיש בה את המסעד הגאווה, היסודות הערכים של קדושה, דווקא בעיר הזאת. כן, טבלה חשובה, משמעותית, ונקווה שישראל יעשו תשובה, יכיר בערכי הקדושה של ישראל בתורה, אנוכי השם אלוקיך באמונה, ואז נזכה לגאולה במהרה בימינו אמן.